אוקיי, המטרה תהיה להתעסק ב-Expectation Maximization, שזאת שיטה איטרטיבית כדי בעצם לקבל את המקסימום likelihood estimation כאשר חסר לי מידע, חסרים לי נתונים, יש לי משתנים שהם חבויים כמו שקורה פה. כאשר maximum likelihood estimation זה שאני רוצה למצוא את הפרמטרים שיביאו למקסימום את הפונקציית ה-likelihood, ככה מה שראיתי, המדגם שראיתי יהיה הכי סביר. כן, מה הפרמטרים שיביאו לזה שמה שקיבלתי בדאטה הבפועל או התכלסי, מה שקרה בשטח, יהיה הכי סביר. אז expectation maximization זה שיטה לקבל את המקסימום likelihood estimation, את הפרמטרים שאני רוצה, כאשר יש לי איזשהו מידע חסר, hidden variables. אז פה למשל תראו, זו דוגמה, אז יש לי פה hidden variables. קודם כל זה ה-Bayesian network שיש לי, יש לי פה איזה ג'נדר שאני קורא לו COD, והוא מביא לשתי רייטינגים, R1 ו-R2. אבל הג'נדר הוא בדאטה שלי, הג'נדר חסר. אז מה שאני עושה, את אלגוריתם ה-Expectation Maximization כדי לדעת מה ההסתברות לפרמטרים שלי, ל-C ו-D, של שתי אפשרויות ל-G. עכשיו, האלגוריתם של EM מחולק לשני שנבים, ה-E-Step וה-M step, ה-expectation step וה-maximization step. אז ה-expectation step זה the algorithm compute the expected values of the latent variables, הנה הוא מחשב אותם, אתם תראו את זה גם פה, given the current estimate of the parameters. אנחנו מתחילים מאיזה ניחוש, זה ניחוש, ועדיף שהניחוש הזה יהיה uniform distribution כמה שאפשר. ובהמשך אנחנו נגיע לערכים שהם לאט לאט התקרבו, שימו לב, זו שיטה איטרטיבית, אז האלגוריתם חוזר על עצמו, E-M, E-M, E-M. ואז יש לנו את שלב ה-M, שאני מעדכן את הנתונים. The algorithm determines the parameter that maximizes the expected log likelihood obtained in the E-step. אז בואו נראה איך זה קורה. אני מתחיל, הנה הדאטה שלי, חסרים לי הג'נדר, אבל יש לי את הניקוד, R1 ו-R2. R1 ו-R2 יכולים להיות כל אחד מהם, או 1 או 2. אז אני יודע שיש לי דאטה 1, שהוא, אני לא יודע מה יש פה בתור ה-G, אבל יש לי 2, 2. פה אני לא יודע מה יש לי בתור ה-G, ויש לי 1 ו-2. אז אני מתחיל באיזשהו ניחוש של הפרמטר, כלומר C נגיד הוא יהיה חצי, ו-D יהיה נגיד חצי, זה ניחוש, עדיף שזה יהיה גם ככה קרוב ל-Uniform Distribution. ואני מתחיל גם בניחוש של ההסתברות המותנית, R בהינתן G, אז נגיד R ששווה 1 בהינתן G שווה C, אני אקח אותו כ-0.4, סתם ניחוש. אני צריך להתחיל ממשהו, אז ההתחלה היא ניחוש. אז R בהינתן G, אז 2 בהינתן C, 0.6, 1 בהינתן D, 0.6, 2 בהינתן D, 0.4. ואז אני מתחיל את החישובים, את ה-E-Step. ב-E-Step מה שאני אעשה זה ככה, 2, 2 יכול להיות עם C, 2, 2 יכול להיות עם D, 1, 2 יכול להיות שפה כתוב C, 1, 2 יכול להיות שיהיה כתוב פה D. ואז אני מחשב את ההסתברות, P ש-G, R1 שווה R1 ו-R2 שווה R2. אז P ש-G שווה לי ל-C, זה 0.5, כפול R1 שווה R1, אז C בהינתן, 2 בהינתן G שווה C זה 0.6, אז מכפילים ב-0.6. בהסתברות ש-R2 שווה מה שכתוב פה, 2 גם הוא, 2 ו-C זה 0.6, אז אני מכפיל, מכפיל, מכפיל ומקבל את זה. בשורה השנייה יש לי G שווה ל-D, ושוב פעם 2 ו-2. אז G שווה ל-D זה 0.5, ושוב פעם 2 ו-D זה 0.4, אז 0.4, 0.4. C ו-1.2, C זה 0.5, 1 ו-C זה 0.4, 2 ו-C זה 0.6. דבר דומה עושים לשורה השלישית, קיבלנו את זה. עכשיו, עבור 2, 2, עבור את הדאטה הזה, שזה זה וזה, אני מחבר את שתי אלה ועושה נורמליזציה, מקבל 0.69, אולי אני אגדיל את זה. מקבל 0.69 ו-0.31, שימו לב איך נרמלתי, 0.18 חלקי 0.08 ועוד 0.18, אלה שניהם 2.2, קיבלתי את זה. עבור החלק הזה 0.08 גם נרמל אותו עם זה, ועושה ביחד מקבל 0.31. פה גם נרמל עבור 1.2, עושה נרמול ומקבל את זה. עכשיו אנחנו עוברים ל-M-Step, לעדכון הנתונים שלי. זאת אומרת ש-G שווה ל-C, כבר לא יהיה 0.5, אני אעדכן אותו, איך אני אעדכן אותו? אז אני אראה, C פה שווה 0.69, יופי. C פה שווה 0.5, יופי. אני אקח אותו, אקח אותו, ויעשה זה ועוד זה חלקי 2 שווה לזה. קיבלתי עכשיו הסתברות חדשה עבור C. עבור D, מה אני אעשה? עבור D אני אקח, שוב פעם, זה וזה. מה יצא לי? 0.31 ו-0.5.
יופי, יופי, יחלק ל-2, יחבר, יחלק ל-2, יקבל 0.41. יופי, קיבלתי איטרטיבית את הסיכויים החדשים שלי ל-C ול-D, שאלה הפרמטרים, שזה הפרמטר שחסר לי, וזה האפשרויות שלו. עבור החלק הזה של הטבלה, עכשיו אני הולך לראות C1, 1 כמה פעמים, יש לי פעם אחת. אז C1, ההסתברות שלו היא 0.5. אני לא רואה ממש טוב את מה שאני עושה. יש פה די ושתיים. אוקיי, C עם 1 יכול לבוא לי בדבר הזה. זאת אומרת, C ו-1 יהיה לי פה. אז 0.5, כן, יופי. C ו-2, איפה יש לי אותו? יש לי אותו גם פה, וגם פה, ופה זה פעמיים. ולכן C2 יהיה לי גם את ההסתברות של הדבר הזה, C ו-1.2 יהיה לי גם את ההסתברות 0.5, וגם C ו-2.2, אבל פעמיים, כי יש לי פעמיים 2. אז 0.69 ו-0.69, להלן. עכשיו מחבר, ועושה נורמליזציה בין שני אלה, שימו לב שכל זה שווה ביחד 1. D1, כמה פעמים יש לי 1? פה רק. אז D1, איפה יש לי D1? D1, הנקודה עם 1 זה 1.2. אז D1 יהיה 0.5. D2, יש לי גם פה וגם פה. פעמיים 2, פה ופה, ופעם אחת עם 1, כן. אז D1.2 ייתן לי 0.5, ו-D2, שיש לי אותו פעמיים, אני אקח ויקבל D2, יופי, 0.31. אז הנה חיברתי, נעשה נורמליזציה בין שני אלה, ונקבל 0.31 ו-0.69. יופי, והנה קיבלתי את הטבלאות החדשות. עכשיו אפשר עוד פעם לעשות את ה-E-Step, אחריו לעשות את ה-M-Step, ואז לקבל שוב את הטבלאות, ואז E-Step, M-Step, שאלה הטבלאות החדשות, ואז E-Step, ואז M-Step. וככה לאט לאט ללכת ולעשות זה איטרטיביות, ובסופו של דבר להתכנס לעבר הערכים האופטימליים, עבור C ו-D, ההסתברויות האופטימליות לקבל C ו-D, ככה שהם יביאו לאובזרב דאטה שלי להיות בסיכוי הגבוה ביותר. שהדאטה שלי יהיה איזה פרמטרים, איזה הסתברויות אני צריך לשים ל-C ו-D, כדי שהאובזרב דאטה שלי יהיה בהסתברות הגבוהה ביותר, נקבל אותו בהסתברות הגבוהה ביותר. וככה, EM נתן לי, כשחסרים לי נתונים, להעריך מה ההסתברויות לפרמטרים שלי. טוב, תודה רבה לכם. אני יודע שזה היה הסבר מאוד שטחי, סליחה, קרדיט גם לסטנפורד, לקורס הזה, CS221 הזה, ביוטיוב. אם יש תיקונים מאוד תוספות אפשר לכתוב, אני יודע שזה היה שטחי, אבל זה היה קצת אלגוריתם ה-Expectation Maximization, EM אלגוריתם. אם יש תיקונים מאוד תוספות אפשר לכתוב, וזה הכל.